בסופו של יום לא תהיה ברירה, מדינת ישראל תצטרך להכיל את ריבונותה על כל מרחב ארץ ישראל. בעיניי לא שאלה של אם, אלא רק שאלה של איך עושים את זה ומתי מגיעים לזה. יש לנו משימה גדולה, החלת הריבונות על ההתיישבות היהודית ביהודה ושומרון. היום צפויה הכנסת לאשר את החוק לסיפוח יהודה ושומרון, שיוסיף כ-2.6 מיליון פלסטינים למדינת ישראל. תוכנית הסיפוח של הקיצוניים מוכנה להפעלה מיד אחרי הבחירות. אם לא נתעורר עכשיו, יהיה מאוחר מדי. סיפוח זה טוב לפלסטינים. בואו נעצור את זה עכשיו.